לצאת מהרחוב. שחור ישראלי נגד אלימות. יואו, לאמץ את הטוב ולזרוק את הרע. יריות אקדח העירו את השכונה, בן אדם נורא, נשמעה אזעקה. הגיעה משטרה להתחיל בחקירה, יצאתי מהבועה שהייתי בתוכה. אנשים בפאניקה, אמא בוכה, אחר שנולד זמנו לה בתקווה. יושב וחושב על מה שקרה, איך בשנייה הלכה האמונה. לא רציתי להיות ילד רחוב, לאמץ את הרע ולזרוק את הטוב. הם פיתו אותי, שכנעו שזה העולם האמיתי, לא הייתי ממטר אפילו את בני משפחתי. עכשיו אני יושב בתא המעצר, יש הרבה זמן לחשוב על מה שעבר. לא שווה את המחיר שצריך לשלם, רוצה מאוד לחזור לימים מהם. אז אל תתפתו להקשיב לאחרים, הקשיבו ללב, לא למה שאומרים. תלכו ישר, שם הכי בטוח, תשארו על האדמה, אל תעופו ברוח. מסקנה, עצור! לפני שאתה יורה, תחשוב טוב טוב על מה שאתה עושה. אצבע קלה על ההדק, גורמת להרג, חפש לפרוק את המתח בדרך אחרת. מי שלא חושב יורה, בחסרונות, בכדור אחד הלכו החלומות.